אני אעשה מה שצריך. חוץ מזה, שום דבר. אז לא יקרא לך למילואים. בקיצור, בסופו של דבר, ריחמתי עליהם, והסכמתי לבוא לשם לשוחח איתם. וגמרתי איתם כך, שלא יהיו אימונים בנשק חי בין גבעת אולגה לכפר ויתקין. כל האזור הזה פסול, וזה נשמר כ-30 שנה. לא, עד היום לא. היום לא כבר לא זקוקים לזה. אבל, אז כמו שאומרים, טוב שיהיה לך גיס רמטכ"ל. אבל מפקד החטיבה קיבל קידום ונהיה אחרי לפעולת המשט במרמרה. לא, הוא נהרג בתאונת מטוס. אז לא הייתה תקשורת. טוב, יש למישהו שאלות? טוב, בוא נראה סרט. שם נראה סרט. מה שנראו עכשיו זה סרט בין 10 דקות, שאני הכנתי תמצית, שלאבא היה יום הולדת 90 לפני שנה, אז הכנתי מתוך הסרט 10 דקות תמצית. איפה חגי? אבא נולד בברלין ב-1919 להוריו חנה וארתור. סבא ארתור עלה לארץ ב-1907 וייסד את המשרד הארץ ישראלי שהיה ראשית הציונות המאורגנת. במלחמת העולם הראשונה גורש סבא לטורקיה ומשם לגרמניה. סבתא נסע אליו לטורקיה 3 ימים ברכבת צבאית טורקית. בטורקיה התחתנו. לאחר המלחמה, שבה האנגלים כבשו את הארץ, חזרה המשפחה לירושלים וקבעה את ביתה ברחוב החבשים. לאחר מכן עברו לביתם ברחביה, שהיה הבית השני שנבנה בשכונה. במלחמת העולם השנייה, סבא נענה לקריאה של מנהיגי היישוב להתגייס לצבא הבריטי. הוא קטע את לימודי הכלכלה באוניברסיטה בלונדון והתנדב לגדוד השני של הבריגדה, שבו שירת מ-1940 ועד לשחרור ב-1946. במלחמה היה אבא בארץ, בארצות ערב השכנות, במדבר המערבי ונלחם בחזית באיטליה. בגמר המלחמה, כהכנה להתיישבות בארץ, למד דייג בהולנד והוסמך כקפטן. כשחזר לארץ, הקים אבא יחד עם חבריו מהבריגדה את מושב מכמורת, מושב שיתופי לדייג וחקלאות. כשהוא יורד לחוף בצעד לא בטוח, לבבי אליו כמו ים, בטוח משלח את גליו, כמו ים פתוח השוטט אל המדבר. 30 miles south of Haifa, another link is being forged in the same chain of survival. Here, the red-roofed houses of Michmoret village
stand like an oasis in the desert. In 1945, 40 young fishermen began to build here the first of the farm and fishing villages on Israel's coast. The village took root in the sand, and little by little, the settlers pushed back the desert to make room for themselves and their children, and for the small green gardens they planted around every house. At first glance, Michmoret looks the same as many other farm communities in Israel. But this village is different from the other settlements it so closely resembles. The settlers here are fishermen first and farmers second. They grow only the food they need for their own use. Most of their work is on the trawler they sail out of Haifa port. The main fields they plow are many miles out at sea, and the main crop they harvest is fish. ב-1952 ייסד אבא את בית הספר לדייג מבואות ים. עננים על ראשינו הרוח איתן, המלאכה נעשתה אחרי שמיים. נרים כוס קפיטן של ברכה, קפיטן, עוד נשוב ניפגש על המים. אלמונית קפיטן היא הדרך הזאת, ובלוידים אינה מפורסמת, אך אם אין היא כיום רשומה במפות, בהיסטוריה אולי היא נרשמת. על השיר הזה האפור הקטן יסופר בשיר. כמומחה לבתי ספר לדייג יצא אבא מטעם האו"ם לשליחות בהודו ב-1958. מאוחר יותר, ב-1975, התמקמו אמא ואבא ברומא, משם יצא אבא לנסיעות רבות ברוב מדינות הגלובוס. אבא פתח את שגרירות ישראל בדאר אס סלאם, טנגניקה, בשנת 1961. אבא הינו נצר לשושלת של סופרים, סבו מרדכי בן הלל הכהן וסבא ארתור. אבא כתב ספרים רבים. המוטיב המרכזי בהם הוא אופטימיות, כבוד לאנשים ולערכים אוניברסליים. מלחמות היהודים 2 הוא ספר שקול לדוקטורט בהיסטוריה בנושא היהודים בתקופת רומא. גם יתר ספריו של אבא הם מצבור של ידע היסטורי ואנושי עצום, שעולם משולב בהם הומור מחד ולקחים מעשיים מאידך. התחביב של אבא הוא ציור. תמונות רבות שלו מקשטות את בתי הילדים והחברים. רגע, מסתכלים על הנהר פרת, אחרי שהוא יוצא מסכר אטאטורק, שהראו לפניכם במלוא הדרו, הסכר הרביעי בגודלו בעולם. כשסבא כבש את פסגת הר הגעש, מחזיק בידו סלע לבה שהוא עדיין חם מלפני 4 שנים, ואתם יכולים לראות את העשן מאחוריו. הנה הם מגיעים. מאחוריהם מצטרך טור מכוניות. הבדים היהודים במצרים זה פעם אחת כל דבר שאבא שתהיה סבא.
הלך מחניה כנראה שנשאר פה לעולם, כנראה שלא נזוז מפה אף פעם, ואין מה לשנות ואין על מה לבכות, כנראה הזמן ייתן את התשובות, כנראה שזה אנחנו עם הטוב ועם הרע, גלישה אל געגוע לדבר שלא היה, אל השקט של החג והקטע של הים, תמיד זה היה. כנראה שנשאר פה לעולם, כנראה שלא נזוז